פרשת השבוע, פרשת קורח. זה פרשה שיש לדרשנים הרבה מה לדרוש. אומרים בדרך כלל הצד, זה פרשה שהיא תמיד אקטואלית. תמיד, יש תמיד מריבות, יש שני צדדים תמיד, זה תמיד אקטואלי. מים, תודה. אה? יפה. טוב, יש לנו, אז בתחילת הפרשה כתוב, ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי, ודתן ואבירם, ואון בן פלת, בני ראובן. לכאורה, למה התורה מייחסת אותם? היא כותבת את הייחוס שלהם. תודה רבה. קורח, בן יצהר, בן קהת, בן לוי. תמיד התורה כותבת את שמו ואת שם אביו. פה היא מעריכה, בן יצהר, בן קהת, מהסבא, מהסבא רבא, בן לוי. למה התורה העריכה בדבר הזה? אומר החוזה מלובלין, התורה העריכה בדבר הזה ללמד אותנו דבר. כל דבר, אדם יכול, יש לאדם בחירה, הוא יכול להתייחס לזה באופן חיובי, והוא יכול לקחת את זה באופן שלילי. אותו הדבר פה, לקורח היה לו ייחוס, ייחוס רם ונעלה מאוד. הוא היה בן יצהר, בן קהת, קהת היו נושאי אהרון, זה הכלי הכי קדוש במשכן. בן לוי, מהשבט המובחר, היה לו ייחוס כל כך גדול. היה לו אפשרות לקחת את הייחוס הזה כתנופה, להתרומם. הייחוס מחייב אותו, הייחוס גם מסייע לו בעבודת השם. אבל הוא לקח את הייחוס באופן שלילי. הוא אמר, אני כזה מיוחס, איך לא נותנים לי תפקיד מכובד? הוא לקח את הייחוס באופן שלילי. זה בא ללמד אותנו התורה. לכן התורה מפרטת את הייחוס שלו, להגיד, הייחוס שלו הוא זה שגרם לו ליפול בגאווה. כי הוא לא לקח את הייחוס בצורה נכונה. מספרים, שני חסידים היו רגילים בבית האדמור. חסיד אחד היה לו ייחוס גדול מאוד, אבל מבחינה... בעבודת השם לא היה ברמה גבוהה מי יודע מה. לעומת זאת היה חסיד אחר שהיה עובד השם גדול, מידות והכל, אבל לא היה לו מי יודע מה ייחוס. משפחה טובה, רגילה. פעם אחת החסיד המיוחס אמר לחסיד השני, הצדיק, מה אתה מרגיש מעצמך? אתה נמצא פה הרבה עם האדמור, מדבר עם האדמור, מאיפה באת? אז החסיד השני, הצדיק, לא התבלבל. אמר לו, תראה, אתה מיוחס אמנם, נכון, אבל אצלך הייחוס נגמר. אתה לא... אבל אני מתחיל את הייחוס. אני פותח ייחוס מחדש. הייחוס, הרבה פעמים, איך כתוב שמה? את תולדות נוח, נוח יש צדיק תמים, תולדותיהן של צדיקים זה מעשים טובים. מעשים טובים זה הייחוס הכי טוב. יפה. אז זה בא ללמד אותנו. לכן התורה העריכה בייחוס של קורח. גם בספר נועם אלימלך הוא גם כן כתב, כמו שאומר החוזה מלובלין, אני אקרא לכם את הלשון של נועם אלימלך. אלא פירושו הוא שלקח קורח את הייחוס הזאת למחלוקתו. הוא לקח את הייחוס הזה שהיה לו לעשות מזה מחלוקת. אני מיוחס, למה לא נתתם לי תפקיד? וחלק עליהם, על משה ואהרון, מחמת ייחוסו. בגלל הייחוס שלו, עשה מחלוקת. הוא מוסיף ואומר, ושורש הדבר שזכות אבות הוא דבר גדול. אמנם זכות אבות ייחוס זה דבר מאוד גדול. ועומדת לו לאדם בשעה שהוא רוצה לעבוד את השם, שיהיה לו סייעתא מן השמיים לעשות את המצוות בשלמות. נכון, זה מסייע לאדם בעבודת השם, הזכות אבות, זה סיוע, זה פלוס לאדם בעבודת השם. אבל מה הוא מגביל את זה? וזאת אינו אלא כשלא לקח מעלת הייחוס לצד אחר. כשהוא לא משתמש בייחוס באופן שלילי. אם הוא מתחיל להשתמש בייחוס שלו באופן שלילי, לקבל מעמד, תפקיד, אז זה לא יעזור לו בעבודת השם. דווקא אם הוא לוקח את הייחוס בצורה נכונה. מצד שני, יש גמרא. יש עוד מדרש תהילים,
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מצד שני, יש גם כן מדרש תהילים, מדרש שוחר טוב על התהילים, בפרק ע"ח, כתוב שמה, בחוריו אכלה אש ובתולותיו לעוללו. מה הפירוש של הפסוק? בחוריו, איזה בחורים? בחוריו אכלה אש ובתולותיו לעוללו. לא היו משובחות ביניהם, הבתולות, מה הפירוש של הפסוק? המדרש דורש את זה לגבי נדב ואביהו. הרי נדב ואביהו יש כמה דעות במדרש, מה הסיבה שאכלה אותם האש, נכנסה שתי חוטים של אש דרך נחיריהם, כמו שרש"י מביא על התורה, שרפה להם את הנשמה, זה שריפת נשמה וגוף קיים. מה הסיבה? יש הרבה סיבות, שטויי יין, פרועי ראש, הרבה סיבות. יש סיבה שכתוב במדרש תהילים, זה מאוד מעניין. אני אקרא לכם את הלשון שלו. בחוריו אכלה אש, זה נדב ואביהו. הבנים של אהרון, נדב הבכור ואביהו. השני, אבא חנן אומר, נדב ואביהו שחצנין. נדב ואביהו, שעליהם התורה אומרת, בקרובה יקדש. הקדוש ברוך הוא אומר להם, בקרוביי, בקרובים שלי יקדש. הקדוש ברוך הוא קורא אותם קרובים שלו. אומר, הם שחצנין. נדב ואביהו שחצנין. למה? שהיו אומרים, אנו בני כהן גדול. אנחנו, בנים של אהרון, כהן גדול. דודנו משה, מלך, מנהיג. אחי אמנו, מי זה אמא שלהם הייתה? אשתו של אהרון זה הייתה אלישבע בת עמינדב, אחות של נחשון בן עמינדב. הוא היה נשיא שבט יהודה. אחי אמנו נשיא. סתם דרך אגב, דוד בלשון התורה זה רק מצד האבא. מצד האמא זה לא דוד, זה אחי אמו. כן? אנו בעצמנו סגני כהונה. ייחוס כל כך גדול. איזה אישה הוגנת לנו, איזה אישה מתאימה למעמד שלנו. שום אישה לא במעמד שלנו, לכן הם לא התחתנו. בגלל זה, הייחוס שלהם שוב, הם השתמשו בייחוס לא נכון. אמרו, אנחנו במעלה כזאת עם ייחוס כל כך גדול, אף אחת לא מתאימה לנו, היא לא במדרגה שלנו. לכך בחוריו אכלה אש, לכן אכלה אותם האש. הגאווה, השחצנות, בחוריו אכלה אש. מפני מה? על כי בתולותיו להוללו. בגלל שבתולות ישראל לא היו מהוללות, משובחות בפניהם. הם לא ראו אותם כראויות אליהם, בגלל המעמד שלהם. זה שתי דוגמאות שאדם לוקח את הייחוס בצורה לא נכונה. או בשביל שהוא רוצה תפקיד, כמו קורח, או נדב ואביהו, שהם לקחו את זה בצורה לא נכונה, כי הם לא ראו שום בחורה שמתאימה להם במעמד שלהם בגלל הייחוס. מי דרך יש גמרא בקידושין, הגמרא מספרת ככה. אולה, איקלה לפומפדיטה, פומפדיטה זה עיר בבבל, אולה הזדמן לעיר פומפדיטה לבי רב יהודה, לביתו של רב יהודה. רב יהודה, הוא למד בהתחלה אצל רב. רב הוא היה האמורה מראשוני האמוראים, בבבל הוא היה גדול האמוראים רב. אחרי זה שרב נפטר הוא עבר ללמוד תורה אצל שמואל, לכן הרבה פעמים בש"ס רב יהודה אמר רב, רב יהודה אמר שמואל. לפעמים הוא אומר, בהתחלה שלמדתי אצל רב ככה, שלמדתי אצל שמואל, פעמים עסקים, פעמים חלק. זה שניהם היו רבותיו. אז הוא לה הזדמן לביתו של רב יהודה. חזי לרב יצחק ברדר רב יהודה דגדל ולא נסיב. הוא ראה את רב יצחק, הבן של רב יהודה, שהוא כבר מבוגר ועדיין לא התחתן. אמר לאולה, אומר לרב יהודה, מה יתאמה לו כמינסיב למר איתת הליברה? למה כבודו לא מסי אישה לבנו? אמר לה, מי ידן מאיך האינסיב? איך אני ידע מאיפה לקחת אישה? אני יודע, אולי יש פסול משפחה, לא יודע, אני לא יודע אם משפחה כשרה או לא כשרה, אולי יש בהם איזשהו פסול. אמר לה, אז אולה, אומר לרב יהודה, אתו ענן ידינן מאיך קעתינן, מה אתה אומר אחרים, אני לא יודע מה הקשרות שלהם. אתה על עצמך, אנחנו, שתינו, כך הוא אומר, עליו, על אולה ועל רב יהודה. אנחנו יודעים מאיפה בנו? מה אתה יודע? אולי גם לנו יש איזה למעלה שם, איזה משהו לא כשר. דילמה, מאנך דכתיב, דילמה, הגמרא שם אומנה שתי פסולים. שמה, אנחנו מאותם אלה שהגויים שלטו בבנות ישראל, אולי אנחנו, יש שם למעלה, באחד מהשלט שאביב גוי,
או חשש ממזרות, אנחנו לא יודעים, על עצמנו אנחנו לא יודעים, מה אתה אומר על אחרים? אמר לרב יהודה לאולה, איך היא נעביד? אז מה נעשה? מה נעשה? אתה אומר שאי אפשר לדעת, אז מה נעשה? איך נדע שאנחנו לוקחים? זאת אומרת, במצב שלנו, שאנחנו לא יכולים לדעת מה קורה בשושלת למעלה, אם היה איזה פסול או לא היה פסול, אז איך אנחנו צריכים לנהוג לקחת את הדבר שההסתברות הגבוהה שאין שם פסול במשפחה? אמר לה, זיל בתר שתיקותה. תלך אחרי משפחה שהיא שתקנית. לא מדי זה אומר שהם יוחסים. שתיקה זה מראה על יחוס. רש"י שם אומר, שאל לך משפחה שתקנית, תחפש משפחה שתקנית, שסתם בני מריבה הם פסולים. סתם, זה חזקה. סתם בני מריבה, אתה רואה האנשים שכל הזמן מריבה, זה בעייתי. זה לא מראה על כשרות. שמתוך פסולן, מה הסיבה? אז רש"י מסביר את זה מבחינה הגיונית. למה בני מריבה, סתם בני מריבה, הם פסולים? בגלל שהם היו פסולים, אז תמיד בני אדם פרשו מהם. בגלל שבני אדם פרשו מהם מחמת פסולן, אז הם נותרים בלב שלהם אהבה על כל הציבור. בגלל זה הם רבים עם כולם. לכן סתם בני מריבה, פסולים הם. שמתוך פסולן שהיו פורשים מהן הציבור, נטרו אהבה בליבם והחזיקו במריבה. לכן תחפש משפחה שתקנית, לא בעלת מריבה. זה רש"י כך אומר, לכן סתם בני מריבה פסולינן. הרבי דוד לוריה שמה בהגאות שלו, שמה בסוגיה, זה גמרא בקידושין עין א' עמוד ב', אומר באופן אחר, למה סתם בני מריבה פסולינן? אומר, כי אנחנו יודעים, הממזרים הם מזי פנים. יש להם עזות, היות והם באו בצורה לא קשרה, אז יש להם עזות, חוצפה יתרה. אז לכן משפחה שהיא שתקנית זה מראה שיש להם בושה. שתיקה זה בעצם בושה, זה מראה שהם יוחסים. אבל אם להפך כל הזמן נוהגים בעזות, זה קצת מדליק נורה אדומה. ממשיכה הגמרא, כי היא נותנת דוגמה לזה, כי היי דבד כבני מערבה, כמו שהיו בודקים בעניין של נישואים, חיפשו משפחות, ליסה אותם, אז בני ארץ ישראל איך היו בודקים, איך היה המבחן שלהם, איזה משפחה כשרה? כי מינסו בטרה בעדה הדדה, כשהיו שני אנשים רבים, חזו, הם היו בודקים. הם מיניו דקדים ושתיק, מי הראשון ששותק ומבטר? התחילה מריבה בין שניים, טוב, זה יכול לקרוא, גם אדם כשר יכול, יש לו לפעמים סיבות, אבל מי הראשון ששותק ומבטר? מי הראשון? זה סימן שהוא מיוחס. זה סימן ליחוס. אדם שהוא שתקן ומבטר, זה סימן ליחוס. כך גם בשולחן ערוך באבן העזר, בסימן ב' סעיף ד', הרמה שם כותב ככה, השומע חרפתו בשאר דברים ושותק, מה הוא מתכוון בשאר דברים? תכף נסביר. השומע חרפתו בשאר דברים ושותק, סימן הוא שהוא מיוחס. זה הלכה, שולחן ערוך, הרמה. סימנו שהוא מיוחס. מה מתכוון הרמה בשאר דברים? שמה בגמרא בקידושין עין א', המהרש"א מסביר שהשתיקה, שזה סימן לייחוס, הכוונה היא שכשמישהו מכנה אותו בגינוי של פסול, אומר לו שהוא חס ושלום ממזר, או לא יודע, איזה פסול מסוים במשפחה, והוא שותק. זה סימן לייחוס, ככה המהרש"א אומר. אבל לא, הרמה הוא חולק על המהרש"א, אומר לא, לא נכון, מה פתאום, מה דרבה? אם הוא שומע שאומרים לו פסול במשפחה והוא שותק, שתיקה כהודעה. הפוך, הוא צריך להגיד לא נכון, אתה לא אומר דברים נכונים. אלא באיזה שתיקה מדובר פה, באיזה סוג שתיקה? שהוא סתם מחרף אותו ומגטף אותו, לא אומר לו כינויים בפסול המשפחה, אלא סתם אומר דברים שהוא עשה או משהו כזה, והוא שותק. זה הכוונה חרפתו, שומע חרפתו בשאר דברים, לא בפגם המשפחה, אלא בשאר דברים. בפגם המשפחה לא לשתוק, להגיד, זה לא נכון, אדרבה, בשתיקה כהודעה, אלא בשאר דברים, סתם, הוא מבייש אותו. ושותק, סימנו שהוא מיוחס. הרמב״ם בפירוש המשניות, על המשנה באבות, פרק א', משנה י' ז', כתוב שם, סייג לחוכמה, רבן שמעון בן גמליאל אומר שם, רבן גמליאל אומר, כל ימי גדלתי בין החכמים, ולא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה.
כן? אז שם הרמב״ם בפירוש המשנה אומר ככה, וכבר אמרו החכמים שמיעוט הדברים ראיה על מעלת האבות. אדם שממעט בדברים, הוא לא מדבר יותר מדי, זה ראיה על מעלת האבות, על היחוס. והיות אדם מיוחס, זה מראה שהוא מיוחס. כן, זה למדנו, זה בעצם ראינו גם במרגלים, גם במרגלים ראינו. הכל תלוי בראייה של הבן אדם. אדם כמו שראינו עכשיו, אדם יכול לקחת את היחוס, להסתכל עליו כמעלה ולקחת אותו בצורה נכונה. יכול לקחת אותו גם באופן שלילי לדברים לא טובים. כן, זה ראינו גם כן פרשה שעברה, פרשת שלח, ראינו במרגלים. הקדוש ברוך הוא עושה איתם חסד. הוא עושה שהכנענים, אלה שגרו בכנען, יתעסקו במתיהם ולא ישימו לב אליהם. אם היו שמים לב מרגלים, זה עונש רציני. אז מה הקדוש ברוך הוא עשה? עשה שימות להם הרבה מתים ויתעסקו בקבורתם ולא ישימו לב למרגלים. המרגלים, במקום להסתכל על זה בצורה חיובית, איך הקדוש ברוך הוא שומר עלינו שמירה מיוחדת, הם לקחו את זה בצורה לא נכונה. הסתכלו על זה, לא, זה ארץ אוכלת יושביה, זה לא ארץ טובה. הכל זה תלוי, זה בבחירה של הבן אדם, איך להסתכל על כל דבר, איך להתייחס לכל דבר, זה הכל בחירה של האדם. יש איזה מעשה ששמעתי מבעל המעשה, מישהו במשפחה אצלנו, שהוא סיפר לי כזה דבר על אחד הסבים, שהוא היה באיך הוא עם זה, הוא היה בהתחלה גר בצפון, בעיר אחת בצפון, והוא כבר היה שתי קדנציות ראש עיר, נוגע קצת לימים שלנו, כן, ועכשיו הוא רצה להתמודד לקדנציה שלישית. הוא היה לוקח את זה בלי בעיה, אבל היה שם אחד בפנים בתוך המועצה של העיר, שהוא בתור ראש עיר, הוא זה שגידל את אותו אחד מהחברים במועצה, והוא זה ש, איך אומרים, קם הגולם על יוצרו. הוא התחיל למרר את החיים לראש העיר וזה, והוציא כנגדו כל מיני שמועות לא טובות וזה, והתמודד מולו, רצה להתמודד מולו. אין בעיה, אבל הוא עשה את זה בצורה לא כל כך מכובדת. אז אותו הבן אדם, הראש העיר הנוכחי, רצה להתמודד, הוא אומר, בסדר, מה הבעיה, אני לוקח אותו. אבל אשתו אמרה לו, הפוך מאשתו שלו, של קורח, כמו אשתו של און בן פלט, שהיא משכה אותו מהמחלוקת שלא ייכנס, אשתו של קורח הכניסה אותו למחלוקת, היא אמרה לו, תראה, אם זה נוגע למחלוקת ועומדים מחוץ לבית וכל מיני כינוי גנאי וזה, בוא נצא מהעניין. נעבור דירה, נוותר, נעבור דירה למקום אחר, מה אנחנו צריכים פה? למרות שרוב בני העיר רצו אותו, הוא היה ראש עיר טוב וזה. באמת ככה עשו, עברו לירושלים, והקדוש ברוך הוא לא שכח אותו. הקדוש ברוך הוא נתן לו תפקיד הרבה יותר מכובד, הוא התקדם הרבה יותר בתפקיד, עם משכורת הרבה יותר שמנה גם כן. זה מה רואים? אדם שהוא לא מכניס את עצמו למחלוקת. אין כלי מחזיק ברכה אלא השלום. אדם רוצה ברכה, זה שלום. ברכה זה שלום, זה כלי מחזיק ברכה. מה זה? תלוי במה. לא יודע, לא שהוא רשע, אבל הוא בשביל... נכון, זה כפיות טובה, האמת. הוא גידל אותו וזה, ובסוף קם עליו, נכון? הוא לא רצה להיכנס למחלוקת, בסוף הוא הרוויח מזה או הרבה יותר. יש גם כן איזה מעשה גם כן, היה ידוע, היה מחלוקת בארצות אירופה, בין רבי יונתן אייבשיץ ליאבץ. יאבץ, רבי יעקב עמדין. זה היה מחלוקת מאוד גדולה. למה? כי זה היה קצת אחרי תקופת השבתאות, שבתאי צבי, שהרבה אפילו חכמים גדולים נמשכו אחריו. והוא טען שהוא משיח, והיה עושה דברים, היה מבין באמת בקבלה, קבלה מעשית. הרבה נמשכו אחריו. כתב שבתאים. כן? אז בגלל זה הרבה גדולים פחדו, כל סממן של איזה מזכיר את השבתאות, היו יוצאים נגד אותו חכם. אז גם רבי יונתן אייבשיץ היה כותב קמאות וזה. אז היעבץ מאוד חשש שהוא שייך לשבתאים,
הוא היה מתקיף אותו במילים מאוד חריפות בספרים שהם תארים את המחלוקת שהייתה, אז כתוב שם ביטויים מאוד מאוד חריפים. אז היה שם תלמיד של הרב יונתן אייבשיץ, שהוא גם כן היה שם. עכשיו התלמידים, הרבנים בעצמם חולקים, בסדר, זה לשם שמיים, אבל המסביב, התלמידים שהם מוסיפים מה זה וזה, ואנחנו נוציא עליו ונגיד על... זה הבעיה. מה אתם נכנסים למחלוקת שהיא לא קשורה אליכם? אז אחד התלמידים של רבי יונתן אייבשיץ שמע שם, עמדו שם ודיברו, אז הוא אמר לתלמידים, רגע, אולי היעבץ, אולי צודק במה שהוא אומר, אולי זה. והתלמידים שתקו, לא היה להם מה לענות לו. רבי יונתן אייבשיץ שמע מזה וחלשה דעתו מאוד. אומר, מה, זה תלמיד שלי, מקבל ממני תורה, והוא ככה מדבר? אז הוא הקפיד עליו, הקפיד עליו מאוד. טוב, אותו, הוא הוציא איזה משפט מהפה שלו, שהוא אותו תלמיד, מקום שיהיה בו ביום, לא יהיה בו בלילה, מאותו היום התלמיד לא מצא מנוח לנפשו. כמו שאמר רבי יונתן, יום שהוא נמצא ביום, הוא מרגיש שהוא לא מסוגל להישאר במקום אחד יותר מיממה, עובר ממנודד ונודד, והוא לא מת. בהתחלה הוא לא קישר שזה באמת בגלל הדבר הזה. נודד ממקום למקום, ממקום למקום, עד שהוא הגיע לאיפה שגר רבי דוד בחר, איפה זה היה שם, באחד מארצות המזרח, לא זוכר בדיוק באיזה ארץ הוא היה. רבי דוד בחר בעל שו"ת דברי אמת, דברי אמת זה שו"ת מאוד חשוב, חי לפני איזה 250 שנה, 300 שנה, בעל שו"ת דברי אמת. רבי דוד בחר, הוא היה מוסר שיעור לתלמידים, כל התלמידים מקשיבים, שואלים שאלות. הוא הגיע לשם ושמע, הוא היה חריף מאוד, תלמיד חכם. מקשיב לשיעור, יום, יומיים, מתחבר, ביום השלישי הוא בא לשאול שאלות, מתחיל לשאול שאלות. מרים את האצבע לשאול שאלה, הרב לא מתייחס. בהתחלה הוא חשב, אולי הרב לא אוהב ששואלים שאלות בשיעור. זה מפריע לו לסדר השיעור, או זה? אבל הוא רואה אחרי זה תלמיד שואל, והרב מתייחס אליו, עונה לו. אז הוא מנסה שוב פעם, אולי הרב לא ראה, לא שם לב, מגביה את הכל ושואל. הוא מסיים את השאלה, שקט, אין יחס לשאלה. הוא לא מבין מה קורה פה, למה לא מתייחסים אליו. פעם שלישית הוא מנסה, הוא היה ממורמר מכל הנדודים שלו, עזב את המשפחה, עזב את... הוא היה בן אדם ממורמר. פעם שלישית מנסה, לא הולך, התחיל לבכות. באמצע השיעור מתחיל לבכות. ואז רבי דוד בחר, אפילו לא הרים את העיניים, הוא לא רצה להסתכל עליו, הוא לא יסתכל מי בכלל שאל. הוא אומר, אני רואה שיש על אותו אדם קפדה מאדם גדול, יחזור למקום של אותו אדם גדול, יבקש סליחה, אולי יספיק לבקש סליחה, ככה אמר, אולי זה יעזור לו. אותו תלמיד שמע את הדבר הזה, הוא הבין בדיוק מה העניין. עכשיו הוא התחיל, נפל לו הסימון, שזה בגלל הקפדה של רבי יונתן אייבשיץ. הוא באמת חזר למקומו, לקח לו הרבה זמן, הגיע לעיר פראג, איפה שהיה רבי יונתן אייבשיץ, והנה הוא שומע שרבי יונתן אייבשיץ נפטר. ואז הוא הבין שאין לו מה לעשות. חוץ ממה, כמו שכתוב בשולחן ערוך, לוקח 10 אנשים ומבקש מחילה, אבל בחייו, הוא לא הספיק לבקש ממנו סליחה בחייו. זה מראה כמה אדם צריך לברוח ממחלוקת, בפרט מחלוקת שבין החכמים. לפעמים זה גזירת שמיים, כך כתוב בספרים, לפעמים זה גזירת שמיים שכך גזרו שיהיה מחלוקת בין החכמים על דבר מסוים. זה גם תלוי בהשקפה של בן אדם. הגאון מווילנה אומר שבדור האחרון יהיה, כתוב בחז"ל, שיהיה מחלוקת בין החכמים. כן, החכמים כביכול יהיה ביניהם, לא יסתדרו כל כך ביניהם. אומר למה? אומר כי צריך בחירה. בדור האחרון, אם כולם ילכו אחרי החכמים, כולם יקשיבו להם, לא יהיה בחירה. זה יהיה אחד הניסיונות בדור האחרון, שיהיה תגרה בין החכמים, ואז יגידו, הם רבים ביניהם, אז מה צריך? חס ושלום. ככה זה, ככה אומר הגאון מווילנה, באבן שלמה. אומר, זה אחד הניסיונות של הדור האחרון, להחליש את הבני אדם שלו, חס ושלום ישמעו לחכמים, הדבר הזה. לכן כל אדם ייקח לו את הרב שלו, ומה לא לדבר מאחרים. אדם צריך לדעת לעשות את עבודת השם שלו, סייג לחוכמה, שתיקה.
נקרא קצת בפה ליועץ ערך מחלוקת, הוא מעריך פה בעניין המחלוקת. ידוע כמה שנאוי המחלוקת, כמפורש בדברי רבותינו זיכרונם לברכה הקדושים, ולפי חומר שבו, כמה וכמה צריך האדם להתחזק ברוב עוז ותעצומות, להתרחק ולברוח ממנו כבורח מן המוות. יש רמז, מחלוקת זה אותיות חלק מוות, השם ירחם, כמו שקורח ועדתו. מה המחלוקת גרמה להם? כולם נפלו לפי האדמה, מתחת לאדמה. אומרים המפרשים רמז, למה? למה דווקא זה העונש? קורח ועדתו נפלו לאדמה, למה? יפה מאוד. אז כתוב בספר מעיינה של תורה, אומר רמז יפה, כי משה רבנו למדנו בפרשת בעלותך, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה, כביכול משה הרגיש שווה לאדמה. הם, הוא וחלקו על משה, משה אמר, הקדוש ברוך הוא אמר, הם יהיו מתחת לאדמה. יש עוד רמז, למה? כיוון שהם פתחו את הפה על משה רבנו, אמרו למה תתנסו על קהל השם, לכאורה זה לא הגיוני. משה ואהרון, הם היו אחי ענבים, איך אמרו? ונחנו מה? אומרת התורה, התורה מידע, ואיש משה ענב, לא אומר ענב, ענב מאוד, מכל האדם אשר על פני האדמה. יפה. נכון. נכון. יפה מאוד. מצוין. אדם שהוא הכי חזק בדבר מסוים, בדבר הזה אומרים שהוא לא בסדר. איך אומרים? למה תתנסו על קהל השם? משה רבנו חושבים אותו בהתנסות? הוא הענב מכל האדם, ונחנו מה? אותו חושבים בהתנסות, כן? והנה, מי שלא בא לידו לעשות מחלוקת, אל יתהלל. שאדם שלא היה לו איזה טריגר לעשות את המחלוקת, לא היה לו איזה סיבה למריבה, זה לא קונס, זה לא חוכמה גדולה. כי אם בזאת יתהלל המתהלל, כאשר יהיה לו סיבה גדולה לעשות מחלוקת, יש לו סיבה טובה אמיתית לעשות מריבה, כגון שחוטים כנגדו בגופו, או בממונו, או בכבודו, פוגעים בו, ואף על פי כן הוא מן הנעלבים ואינם עולבים. שומעים חרפתם ואינם משיבים. אשר עליהם הכתוב אומר, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. זה גדולה. ברור, נכון, זה לא פשוט. נכון, לא סתם אומרים ואוהביו כצאת השמש בגבורתו, נכון? ברור, זה לא קל, אין ספק. יפה מאוד. חזק וברוך. וידוע מה שפרשו על פסוק, תולה ארץ על בלימה. שאין העולם מתקיים אלא על מי שבולב פיו בשעת מריבה. ואין באבון גבר אויב היצר הרע של המחלוקת על עסקי חינם. סתם מריבות. כי לפי האמת, הכל הבל ורות רוח. על מה לריב? אפילו סתם ויכוח, ראיתי פתגם יפה. אמרו החכמים, ויכוח חצי מריבה. התחלת להתווכח, זה כבר יכול להתגלגל. כי מה ייתן ומה יוסיף הכבוד שיכבדהו, או הביזיון שיבזהו, מה זה ייתן לו? ביזה, נכון, זה לא קל, זה ניסיון לא קל, אבל מבחינה הגיונית, ברגש אתה צודק, זה לא קל. מה, הוא ביזה אותי, מה? ברבים. בפרט ברבים, נכון? אבל מצד שכל, ביזה, נו, אז מה, הוא אמר, מה? זה לא קל, אבל זה מבחינה שכלית לכאורה, מה העניין להתעצבן? או שיבזהו אדם אשר להבל דמה, כן? מה ייתן לו, מה יוסיף? יש רמז גם כן במפרשים, אל נא תהי מריבה, כתוב בהתחלה, ויהי ריב, יש שם עם רואה מקנה לוט ורואה אברהם, ויהי ריב, אחרי זה כתוב שאברהם אומר לו, אל נא תהי מריבה ביני וביניך, מה ההבדל בין ריב למריבה? יפה, אומרים, יפה מאוד, יפה מאוד, חזק וברוך. אומרים המפרשים, ריב זה לשון זכר, זכר לא מוליד, נקבה מולידה. אז ריב בסדר, לפעמים ריב זה דבר, יש שתי דעות, כשם שפרצופיהן שונים, כך דעותיהן שונים. אבל הבעיה שזה הופך להיות מריבה, מריבה זה תוספת של מם והי. אל נא תהי מריבה במריבה לשון נקבה, שהיא פרה ורבה. זה כבר מתגלגל, נהפך להיות אישי, עם כן, ביטויים אישיים. אל נא תהי מריבה ביני וביניך.
זה מה שאומר, על מי שבולב פיו בשעת מריבה. מה אומר? כשאתה פסוק כתוב, הכנעני אז בארץ, כשיש פיו מנפים, אז הכנעני בארץ. יפה מאוד. יבוא השלישי ו... כן, בסוף השלישי לוקח, נכון. ומי ייתן והיה כאשר יהיה ריב בין אנשים, האחד מהם אם היה ירא השם ורודף שלום, גם את השני היה מביאו לדרכי שלום. זאת אומרת, מחלוקת חייב שני צדדים. אי אפשר אדם אחד יצעק, כמה יצעק? אם אין צד שני ששופך דלק למדורה, אז זה יכבה מאוד מהר. זה מה שאומר. כי אי אפשר למחלוקת להתקיים, והוא באחד, הייתי פעם אחת באיזה אוטובוס, נוסע לכיוון אשדוד. עלה אחד הנוסעים, אברך אחד, עלה לשם, ועלה, פתאום הוא שם לב שהנהג פונה פנייה, לא לכיוון שהוא צריך. הוא ניגש לנהג, אומר לו, אתה לא נוסע לאשקלון? אז הנהג התחיל לצעוק עליו, הוא חשב שהוא מנצל אותו, רצה להתקדם כמה תחנות בחינם. הוא אומר לו, מה אתה סתם עולה בלי לשלם, סתם עולה לאוטובוס שאתה לא זה? סתם להפריע לי, סתם לעצור בתחנה שאני לא צריך לעצור לך? הנהג צעק עליו. אותו אברך היה חכם, שתק. הוא קלט את העניין איפה היה טעות, הוא באמת טעה. כשהוא עלה, הוא שאל אותו, לאיפה אתה נוסע? אז הנהג אמר לו, לאשדוד. האברך שמע אש, את הסוף של המילה הוא לא שמע, הוא שמע אש, הוא חשב אשקלון, אשדוד, אשקלון, מתחיל אותו דבר. את הסיום של המילה הוא לא שמע, את ההתחלה אש, הוא חשב לאשקלון. אז הוא אמר לנהג, אתה אמרת אשדוד, אני חשבתי אשקלון, מתחיל אותו, הנהג קלט את העניין, ואז הוא באמת אמר לו, סליחה, אני מתנצל שכעסתי עליך. כן, איך אומרים שם, לשון רכה, תשבר גרם. גרם, אפילו אדם שהוא קשה כמו עצם, דבר איתו בלשון רכה, תראה איך הוא מתרכך. זה לא יהיה על ההתחלה, אבל תראה, זה יהיה מאוד מהר, הוא יתרכך. כי אם אין צד שני, אז אין מחלוקת. אבל דעקה, איפה הבעיה? כי נצו אנשים יחדיו, שניהם שווים לרעה. אף אחד לא מוכן לוותר מה הוא אמר עליי ככה. וכל אחד מתנסה למור, אני גדול, למה אשפיל את עצמי ואשאר אני תחתיו? הוא חייב להגיד את המילה האחרונה. ומתוך כך המחלוקת פרה ורבה. שערי אמרו, היי טיגרה, מריבה, דמי לביד קדמיה. שמיים יוצאים, מתחילים לפרוץ באיזה, זה מתחיל כבר להתפשט וזה יוצא בשטף גדול. אם מתחיל בהתחלה בסדק קטן שיוצא מהנהר לשביל שלו, המסלול שלו, זה כבר מתפשט ויוצא שטף גדול מהנהר. כיוון דרווח רווח. ולו חכמו יסכילו שהמשפיל עצמו לרדוף שלום, הוא העולה מעלה מעלה. המרוויח זה, זה ששותק, צריך אדם להכניס לו את זה בראש. המרוויח זה לא משמע את המילה האחרונה, הנה הצלחתי להוריד אותו, לא. הוא הצליח, אם השני שתק, הוא זה שירוויח. זה ששותק הוא המרוויח. ואם רבה ראה את המחלוקת, כי ינצו אנשים יחדיו, סתם אנשים זרים רבים ביניהם, אם זה דבר רע מאוד, על אחת כמה וכמה רעה כפולה ומכופלת, כי יהיה ריב בין איש לאשתו. אשתו שהיא חלק ממנו והיו לבשר אחד, אשתו כגופו, אם שמה יש מריבה ביניהם, זה פי כמה וכמה גרוע. וידוע כמה שקדו חכמים, וכמה תקנות עשו מפני דרכי שלום, ובפרט מפני שלום הבית. שאפילו הקדוש ברוך הוא הסכים שימחה שמו על המים, העיקר להשכין שלום בין איש לאשתו. ושמו, הנה זה מה שהוא אומר, ושמו של הקדוש ברוך הוא שנכתב בקדושה, יתיר למוחקו כדי ליתן שלום בין איש לאשתו. וממנו נלמד כמה צריך האדם שיסבול בשביל שלום הבית. כן? אדם צריך לפעמים לשתוק, לסבול בשביל שלום ביתו. זה אמנם, זה ניסיון חיים זה, אבל זה ניסיון לכל החיים, זה לא משהו נקודתי של איזה מריבה בינו לבין מישהו, זה ניסיון חיים, אבל כן, זה חובת האדם שיסבול בשביל שלום ביתו. ולעולם כשיש דברי ריבות, מן הגדול צריך שיבוא השכל ויגר בהשטן. הגדול מביניהם הוא זה שצריך לקבל את השכל ולהשתיק את המריבה. ואל יחזיק במחלוקת, אלא יהיה אוהב שלום ורודף שלום. כל שכן בין איש לאשתו, שדעתן של נשים קלות, כן? דעתה של נשים קלה, הגבר כביכול הוא יותר בעל השכל, אז ממנו צריך,
הגדול הוא זה שצריך שישתוק. וחיוב הרמיה על האיש, חיוב מוטל על האיש, על הגבר, שהוא בר דעת למחול על אלבונו, ולהשפיל עצמו לכבוד קונו, ולרדוף שלום בכל כוחו. כי רבה ראה את המחלוקת בתוך הבית. מחלוקת בתוך הבית זה גיהנום. שגורם רעה לעצמו ולזרוע אחריו. מה, הילדים שגדלים במקום שהאווירה לא חיובית, לא טובה, הם גדלים לא טוב. ואוי לו לפוגם את זרעו, שגורם שיהיו בניו בני מריבה בני שנואת הלב. זה, יש פירוש מעניין. כתוב שמה, בית שנשפח שם יין כמים, הרי זה סימן ברכה. אז פשוט זה עניין סגולי, בית שנשפח שם היין כמו מים, זה סימן ברכה. אז אתה אז מפרש פירוש מעניין, הוא אומר ככה, בית, אם נשפח בקבוק מים, נשפח בבית, לא כועסים כל כך, אבא לא כועס כל כך, בסדר, זה מים, לא נורא, זה זול. אבל אם יש לו איזה בקבוק יין של 100-200 שקל, אחד הילדים שעבר לו את זה, הכל נשפח, זה ניסיון גדול. זה ניסיון גדול מאוד. אומר, בית שהיין נשפח שם כמו מים, כשיין נשפח על הרצפה, נשבר בקבוק יין, הוא מתייחס לזה כאילו נשפח מים. זה משהו זול. הוא שותק. זה סימן ברכה. אז בבית הזה יש ברכה. בסדר, הפסיד בקבוק יין אחד, יהיה לו ברכה פי כמה וכמה מאותו בקבוק יין. לכן, לא בכוח יגבר איש, לבקש שלום הבית ויעשיר איש כי הרבה כבוד ביתו. חז"ל אמרו שם, אמר להם החכם לתלמידים, במטותא מינייכו, בבקשה מכם, הוא התחנן לתלמידים שלו, הוקירו נשייכו כי יחיד דתתעתרו. תכבדו את הנשים שלכם. אם תכבדו את הנשים, תהיו עשיר. אם אתה רוצה להיות עשיר, תכבד את האישה. במה לכבד אותה? כמובן, זה ברור שלא לבייש אותה, זה ברור, לא להגיד לה מילים לא טובות, אלא בלבוש, בתכשיטים, כל אחד כפי יכולתו, הוקירו נשייכו, וחז"ל אמרו, זה לא סגולה שלא יודעים מה המקור שלה, זה חז"ל אמרו, מה חז"ל אמרו זה אמת, כי יחיד דתתעתרו, אתה רוצה להיות עשיר, כבד את האישה. וכל שכן וקל וחומר, שלא להחזיק במחלוקת נגד הרבים, לא לחלוק עם רבים. אף אם יראה לו שעוברים עליו את הדרך ועושים לו, הוא רואה ציבור שעושים לו נגד הדין, לא יקים מריבה, ינסה בדרכים לא של מריבה, לסדר את העניינים, נכון, יכול להיות שהוא צודק, לסדר את זה אבל לא במריבה. כן? ואם לכל העבירות צריך לעשות גדר לגדר ומשמרת למשמרת, על אחת כמה וכמה לעניין המחלוקת לפי חומר שמו. וכשם שנאמר בקש שלום ורודפהו. כל קבל דנה כנגד זאת הרחק מן המחלוקת. וברח לך ממנו כבורח מן האש. כי אש היא עד עבודון תוכל. זה לא מבחין בין גדולים לבין קטנים. כמו שהיה שם מחלוקת כוח ועדתו. אפילו הקטנים. הקטנים גם הם. כן. הוא ממשיך ואומר עוד קצת. והנה רוב המחלוקת מצויה בין הנשים. נשים. כי 10 אנשים יכולים לשב כאחד באהבה ואחווה. אתה יכול לראות 10 אנשים מדברים באהבה ואחווה, הכל בסדר. ואין 2 נשים יכולות לדור כאחד בלי מחלוקת. לעומת זאת, 2 נשים, יותר, המריבה מצויה יותר בין נשים מאשר בין האנשים. למה? שוב, כי אישה זה עניין של רגש. אז רגש ורגש יותר יכול לפרוץ מריבה. אבל גברים זה שכל, אז יש לו יותר כוח להבליג. כן, וכבר אמרו באבות דרבי נתן, כשתראה עורבים לבנים, אם תראה, אין כזה דבר, נכון? עורב שחור. אם תראה עורבים לבנים, תראה שתי אחיות יושבות כאחת בשלום ורעות. ולא עוד, אלא שמעוררות מדנים גם בין אנשים. גם בין הגברים, הם מפשטים את המחלוקת שלהם, המחלוקת שלהם מתפשטת גם בין הגברים שלהם. נסיים במעשה קטן, שמעתי מגיסי, סיפר לו איזה אחד, בעל המעשה סיפר לו, שהוא במשפחה שהאבא
האבא הוא הגיע לסוף ימיו, היה חולה כבר. האמא אמרה לילדים שאחרי המאה ה-20 יש להם הרבה אחוזות שאבא השאיר הרבה במרכז הארץ, באזור ראשון וזה. הם היו בהתחלה מוגדרות כקרקע חקלאי, וזה אחרי זה אופשר לבנייה, והמחיר שלהם קפץ מאוד. הוא אומר, עכשיו כל אחד מכם מיליונר. כל אחד יש לו איזה בערך שתי קרקעות, יקבל מיליונר. באו כל אחים וסיפרו כל אחד לאישה, נהיינו מיליונרים. סיפור אמיתי, סיפר לו בעל המעשה לגיסי. היה אחד האחים שם, בעל הבית, וסיפר את זה לאשתו. אשתו אומרת לו, מה? אתה, מי כל החיים היה אצל האמא וסעד אותה וזה שהיא הייתה מבוגרת? אחרי שהיא נפטרה, היא השאירה בצבא שכולם יחלקו בשווה, האמא. אחרי שהיא נפטרה, יחלקו בשווה, החתימה את כולם, שלא היה מריבה. אחרי זה, שחתמו, עדיין בחייה, באו וסיפרו לאותו, כל האחים סיפרו כל אחד לאישה שלו, אח שגם חתם, אמר לאישה שלו, חתמנו עם הרוצה של אחרי המאה ה-20 שלה, לא יהיה מחלוקת בין האחים, כל אחד יקבל בשווה. היא אומרת לו, מה? מה, הם נמצאים אצלה כמו שאתה נמצא אצלה, לוקח אותה לרופא, לוקח אותה לטיולים, לפה, לשם? לא, אתה צריך לקבל יותר. הוא באמת קיבל את דבריה והתחיל לעשות מאומות, עורכי דינים ובלגן, הוא מול כל האחים. בסוף, העורכי דינים כבר אמרו לאחים, אז בואו נסגור את התיק, חבל, כמה כסף בזבזתם רק על זה? הם עשו חשבון, כמה כסף בזבזו רק על העורכי דינים שלו, שלהם, זה בסוף, כמו הקרקע שהייתה, חקלאית שהייתה שווה, כל מה שקפץ מקרקע חקלאית לקרקע מופשרת לבנייה, כל הכסף הזה בזבזו אותו על עורכי דינים, בסוף לא הרוויחו, כמו קרקע חקלאית שהייתה לפני זה. זה מחלוקת. ברוך ה' לעולם אמן ואמן. Thank you.